גדר פריז, 1.20 מטר, מותקנת על גדר ברזל קיימת בבית הזה. החלק הראשון למעלה הוא ללא רווחים בכלל, והחלק התחתון הוא עם רווחים של 2 סנטים בין יחידה ליחידה. אם אתם מסתכלים מקרוב אז תראו את הקונסטרוקציית ברזל הישנה שעליה התקנו את הגדר. הוספנו 2 פסי אלומיניום על מנת לתפוס את השלבים שלנו, את השלבי פריז. הגדר היא באורך 32 מטר, נמשכת פה לכל האורך. אני מצלם לכם את זה בווידאו. החלק השני צריך לעבור דרך הבית בשביל לראות. הנה פה היא נמשכת, ופה הצד השני זה דרך מרפסת, שאני אצלם את זה בחלק נוסף. זה המשך הגדר, נמשכת לתוך המרפסת של הבית, ואת החלק שפונה לרחוב עשינו לכיוון הרחוב. תכף אני אצלם את זה מבחוץ. החלק הקדמי הוא 1.10 מטר ולא 1.20 מטר. זאת הגדר שראיתם קודם מתוך הבית. כרגע אתם רואים אותה מצולמת מלמטה מהרחוב, בחלק היותר יפה שלה. אז אם אתם מעוניינים, מחסני המחסנים, גדרות ומחסנים, והטלפון שלנו זה 08-921-6446, יוחנן או רובין.